אני חושב שהמשימה שלקחנו על עצמנו היא משימה קשה מאוד. ישיבה לאור, לאורו של מויר חומש ליטה ובהכוונתו, ביסודו, זה משימה מאוד קשה. יש פה שתי ראשיבס גדולים, והראשיבס האלה, חוץ ממה שהם גדולים מאוד בעוונה, בסבור הישורו, וחידושים גדולים, וחוץ מזה יש להם תלת, את הברן, את הלעת של יש בתוירה, דבוקים ממש בתוירה, שינים איך עוד עם התוירה, שנים על גבי שנים. אני אקריא כמה מילים שהשוור הכתיב. ביקשתי מידידי הגוין רמודך הדרס שליטה לפתוח ולאוקים ישיבה גדולה למציונים גדולים, שעל ידי זה נזגה לגדים גדול של תמידי חכומים, שיועדים שס בעיון. וידידי הנעל, משקיע כל כוחוי, לאובי ראשי ישיבו, זדוי לתויר ועירה, כדי אמריני נמרה בדוי מלמלך השם צבוקי, זה קבלו תויר מפיו. לוחי נקבל עשייתי נשמעי גדוי לו. וכל השולח הזנו אל הישיבו החדושו, יזכה לירויס, פרי בעמולוי, ולירויס איתה מתחוכם גודל, וליקרויס אולו והמיקרו, ישראל אשר בכו אספויר. אני בתור יד ימינוי של נשיא הישיבה, גוין הצדיק, במורדכי הדרת, שכל פעם שאני זוכה לראות את החיבו היסירו שמורון שליטה רוכש לו בדברים שאין לשער ואין לתאר, ודאי שאחרי שנאמרו פה הדברים אין להוסיף ואין לומר, כי ודאי שעשו פה במסירוס נפש כל מה שצריך, אם זה ראש ישיבס שצריך ואם זה משגיחים ואם זה רמים, כל דבר שכמו שאמר הגוין הגודל שיוכלו ללמוד שס בעיון, אז אין פה מה להוסיף. אני רק רוצה לבקש מנשיא הישיבה הגוין הצדיק שיאמר דבורים ביסוד הישיבה, ישיבת וילנה. המטרה של הישיבה הזאת, בהכוונה של מורון, שהבחורים, הישיבה תקום מהיסוד, הכספים שאנחנו נוספים בחוץ לארץ, זה לא רק משרים רשבס, זה שימרי הבריס, יסויד, קדושה וטיירו, באמס, באמונו, שם איזה שימרי רבב, ששקורים וגזילס. המטרה של הישיבה, פיתות השס בעיון, כאשר יסוד יהיה יסוד אמיתי. זה נקרא אבדוס, ובכוונה של מורון, חשבנו שאולי זה זמן עכשיו, להקים כזה מוסד שיקום מההתחלה בהכוונה שגדול לידו ככל אשר ירוחו יביא את הסגולה במהרה בימינו. להיות עם כזה ציבור של תלמידי חכמים מפלוגים, זה מחייב להשקיע, זה מחייב להיות ברמה, ובאמת זה לוקח הרבה השקעה. אז היות שאנחנו מלווים עם הברכות של גדל הידו ובעזרת השם ביחד עם שאר הרבונים שהם גויינים גדולים מופלוגים איש לפי מהל אלוי, אז עם השקעה משותפת בעזרת השם נוכל לקיים את הרצון של המייסדים למה ישיבה מיועדת, ובאמת להוציא תלמידי חכמים גדולים בתוירו ובעירו ובמידס טויבס בעזרת השם. ודאי שאם יש מקום שהולכים לבנות מקום ונראה מקום אמיתי, עם כאלה יסיידס, מורון שליטה זה בלי שום דבר, רבי רבי שם יסדים, בלי נגיעס, אז ממש, המקום הזה מדי ראוי להשפיע על כל הסביבות, ונזכר שאלג בתוירו להדיר. אם כאן זוכים שמורון שר התרא פותח את הישיבה, הוא המפעיל, הוא העומד בראש כל הדבר הזה, וברוך השם, ראש הישיבס, שאני מכיר את חלק מהם על כל פונים, תלמיד החכומים יראים ושלמים, כדי לתירה ואירו, אז ודאי שבעזרת השם, שישיבה כזאת,
תיפתח בקדושתה ובתארתה עם כל השלימוס של רצוי נשם יסבורך לעשו יסנחס רוח לבוי רואי לו ולגדל תלמיד החכומים יראים ושלימים גדוי לישראל ושיאצלוחו ושיאת הדשמיה וכולנו בעזרת השם נזכה בקורוי ולגאולה השלימו במירו ביומינו עומד Amen.